ויקל פקודי. שלום לכולם. פרשת השבוע שלי היא ויקל פקודי, כפי שכולכם שמתם לב. הלכתי על משהו קצת מקורי. אני לא הולך לעשות לכם פעולה בבני עקיבא, אבל לדבר על משהו בסגנון. מיצוי עצמי. בפרשת השבוע אנחנו נפגשים בפעם השנייה באיש שנבחר להיות אחראי על בנייתו של בית המקדש, בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. אז ככה, משה פונה אל עם ישראל ואומר להם את הפסוק הבא: ראו, קרא השם בשם בצלאל. דבריו של משה מתחילים בראו. מה הקטע של הראו? כאילו, אוקיי, יש פה איזה בצלאל אחד שאני רוצה שיהיה אחראי על בניית בית המקדש. אבל למה אתה אומר לפני זה את הראו? מה, אנחנו לא רואים אותו? יש איזה כלל שאין מילה מיותרת בתורה. ולמילה זו יש איזושהי תחושה שיש כאן איזה פלא, משהו שדורש להתבוננו בו, לא סתם קביעה. קראתי בשם בצלאל. הבחירה בבצלאל דורשת ראו, דורשת שיעמיקו בה. אם כך, נשאלת השאלה, מה כל כך מפליא בבחירתו של בצלאל? הרמב"ן מסביר כי הפליאה הכרוכה בבחירתו של בצלאל היא העובדה שלאחר שנים ארוכות כל כך של עבדות במצרים, שבשנים אלו בני ישראל עסקו בעבודות פרך, שחורות, קשות, באבנים, אבק וחול, עבודות שרחוקות מאוד מעבודות של זהב וכסף ואומנות מדויקת. עדיין, יש אדם בישראל שיודע להתעסק גם בעבודות של כסף וזהב. הוא שולט שליטה מוחלטת בכל מה שקשור לכסף, זהב ומה שצריך לבניית בית המקדש. למרות ששנים הוא לא יתעסק בכך. וזוהי הפליאה. זה מפליא, זה מדהים, זה ראוי להערכה. אוקיי, זה הפשט, עכשיו הדרש. אז הסברנו ופירשנו מה כל כך מפליא בבחירתו של בצלאל. אבל יש משהו יותר מקסים. לא רק מינויו לתפקיד של בצלאל הייתה מפליאה, אלא משהו מעבר לכך, שמשה עלה למצרים בהר סיני, השם הראה לו תמונה של כל כלי המקדש, ואמר לו כך וכך עשה. משה ירד למטה, ואז זה שמפתיע אותו, לא אתה עושה, תמנה מישהו אחר, שהוא זה שיבנה. ואז משה אמר לו, למי אני אגיד לבנות? אני מספיק מוכשר בדור שלנו. מאותה שעה, שליחותו של בצלאל העלתה הילוך. ברשותכם אני רוצה להרחיב על הנקודה הזאת טיפה. מה זה שליחות? מה זה תפקיד בעולם? לכל אדם יש תפקיד בעולם, או כמה תפקידים. יותר מכך, השם מראש, מלכתחילה, ברא את האדם עם הכישרונות שיעזרו לו הכי טוב לבצע את השליחות הזאת. למשל, לא שאני עושה את חשבונותיו של הקדוש ברוך הוא, אבל קצת ברור לי שחלק מהשליחות של המורה שלי היא לחנך. לכן, השם ברא אותו עם התכונות של כריזמטיות, כושר דיבור, סיפורים מעניינים, בן אדם מעניין ושיודע לסחוף. השליחות של אחותי זה בחינוך ילדים, ולכן היא מסוגלת להשקיע, להתמסר, לאהוב ולהבין. יש עוד אין ספור דוגמאות. ולא רק בקטע של עבודה, את זה אני משאיר לגדולים, אלא גם סתם בבחירות שלנו, בתפקידים שאנחנו לוקחים על עצמנו, דברים שאנחנו בוחרים לעשות. האדם בוחר מה הוא יעשה בחיים, או איזה דברים הוא רוצה לעשות. לא סתם, הוא בוחר אותם כי הם מתאימים לו. אתה צריך להיות מודע לעצמך, לשאול את עצמך שאלות כמו, מה אני עושה ממש טוב? על אילו דברים האנשים משבחים אותי? ממה אני הכי נהנה בשעות הפנאי שלי? אילו דברים אהבתי לעשות גם כשהייתי ילד? מכאן אני חוזר לבצלאל. בצלאל נבחר לתפקיד שלו, לא סתם, וימלא אותו רוח אלוקים בחוכמה, בתבונה ובדת ובכל מלאכה. השם ברא אותו לשליחות המסוימת הזו של בניית בית המקדש, יחד עם התכונות שמתאימות לשליחות הזאת. הוא מילא אותו בחוכמה ובתבונה בכל מלאכה כדי שיצליח למלא את השליחות שלו בצורה הטובה ביותר. כנראה שבצלאל כל החיים הרגיש את זה, את מה שהוא אוהב לעשות, שעל זה משבחים אותו. וכך הוא הצליח להגיע לידי מה שנקרא מיצוי עצמי, שנזכה כולנו לנצל את הכישרונות הטמונים בנו ולשמוח בכך.